Hey everyone, welcome back to my channel. Today we're gonna do another reaction. The reaction is the Israel song. It's really amazing. Their singer also from Israel. The second time I do react to Israel song. If you really like Israeli song, so make sure you subscribe my channel, like, comment and share to your friend. Don't forget to share, don't forget to subscribe, okay? That song is really amazing. Israel. The song, okay, so let's check out. לא אוכלים לפני ששוטפים ידיים, לא נכנסים לים המלח אחרי שהם גלחים את הרגליים, לא מקלפים קלמנטינה בחדר שיש פה אנשים. יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא לא עושים מקלחת בלי להשתמש במים, לא אשכחך ירושלים, לא מבטרים על אופטומטריסט לפני שקונים משקפיים. יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא. חיפשתי משהו מתאים, בול הפנים, משהו יפה, עיניים תמיד מחבדים. אז קניתי משקפיים לראות יותר ורוד, ראיתי בעיניים מה גורם לנו לרקוד. בואו נרים לחיים, רואים למרחקים, כי בחיים האלה יש דברים שלא עושים. עם אופטומטריסט פה במידליסט, אתה תראה ששש בסוף אתה תראה את הכביש. קניתי משקפיים, זה לא כזה פרויקט, חבל על העיניים, אז תיתנו להם ריספקט. לא מאיימים על יונה עם יין, לא נועלים סנדלים על הגרביים, לא מעלים תמונות של אנשים אוכלים. יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא. חיפשתי משהו מתאים, בול הפנים, משהו יפה, עיניים תמיד מחבדים. אז קניתי משקפיים לראות יותר ורוד, ראיתי בעיניים מה גורם לנו לרקוד. בואו נרים לחיים, רואים למרחקים, כי בחיים האלה יש דברים שלא עושים. עם אופטומטריסט פה במידליסט, אתה תראה ששש בסוף אתה תראה את הכביש. קניתי משקפיים, זה לא כזה פרויקט, חבל על העיניים, אז תיתנו להם ריספקט. לפני שקונים משקפיים, לא מוותרים על אופטומטריסט לפני שקונים משקפיים. יש דברים שלא עושים כשנותנים כבוד לעיניים, בלי אופטומטריסט לא קונים משקפיים. וואו וואו גייס, it's really amazing, this singer from Israel, this guy, and this is amazing singing and amazing acting also. This video really amazing and singing also amazing. If you really like this video, so make sure you subscribe my channel and subscribe him also. So love you all, take care and bye bye.